מתחתנים והם בסבבה. היום כולם רוקדים איתם בחתונה, יא בבא. במוזיאון הם כל השבוע, ובמשרד הם עובדים קבוע. שנתיים פלוס שהם ביחד, לא מספרים כמעט לאף אחד. עכשיו גם המנכ״ל יודע שהם פשוט זוג משגע. מי זה עולה שם בבוי עושה? זה ולדי ורה. אני עושה סידור, אני לא יודע. אבל עכשיו בסוף אוקטובר, כולנו כאן באומן עושים שטויות, וגם עוקדים בחתונה עם כל החבר'ס. הלטייס היא קיבלה את הבא, וברוניקה עכשיו יודעת שוולדי גבר עם לב רומנטי, רכב צמוד אבל קצת קומפקטי, וכבר שנים שומרים הכל בשקט, וגם סוויטה לא מספרת. האם נתקע משכנע? מי עושה פחות קוריאה? כשוולדימיר חוזר הביתה, עייף מהעבודה, זורק מבט תמים לברה. הוא לא אומר דה והוא יודע שהיא שיפצה אותו למשכנע. היו בפרט והפילו שם קטע, עכשיו הם מתחתנים לפתע. וכשיהיו בירח פש, אז כל המוזיאון יקרוס ממש. מי מאשם בחוץ לאור הירח? מי מגייס מדסים לקיץ ולפסח? אבל כשהוא נכנס לחדר, לא שואל אם זה בסדר. Na-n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 a